ובעצם אנשי המקצוע מעידים כי לעתים קרובות אין מספיק מענים בקהילה כדי באמת למנוע הוצאה חוץ-ביתית. זאת אומרת שיש אידיאולוגיה שהיא טובה והיא ברוכה, אבל השירותים בשטח לא מספיקים כדי באמת למנוע הוצאת ילדים מהבית. מחקר שעשתה סטודנטית שלי, שעושה אצלי דוקטורט עכשיו, קודם עשתה עבודת ימים, עכשיו דוקטורט בשם עינב לפיד, ואנחנו עומדים לפרסם את הממצאים, היא בדקה 73 פרוטוקולים של ועדות החלטה שהחליטו כבר להוציא ילדים מהבית. זאת אומרת, יש פה הטעיה. ורצינו לדעת, בדקנו שם כמה דברים, כמה ההורים שותפים, כמה ילדים שותפים לדיון, מה קורה, כמה מנסים להביא את האבא, מה קורה, האם קולם של ההורים הנהדרים נשמע, סדרה של דברים. אבל אני אתייחס פה רק לנושא של טיפול בקהילה. בדקנו האם מופיעה בפרוטוקול התייחסות לניסיונות התערבות בקהילה. יש פה דיון ומחליטים להוציא ילד מהבית, אז אנחנו רוצים לראות בפרוטוקול מה נעשה עוד כה כדי למנוע הוצאה חוץ-ביתית. בשליש מהמקרים אין כלל התייחסות לניסיונות התערבות בקהילה לפני החלטה על סידור חוץ-ביתי. כשיש התייחסות, רוב ההתערבויות ממוקדות בילד ולא במשפחה, וכמעט אין נזכורים התערבויות ומתייחסות לצרכים החומריים של המשפחה, כמו דיור ותעסוקה. במרבית המקרים אין הסבר לכישלון הטיפול הקהילתי, וכשיש הסבר כזה, הכישלון תמיד מופנה כלפי ההורים. ממצאים אלו ייתכן וקשורים למיעוט תוכניות קיימות לטיפול בקהילה, בכלל וממוקדות במשפחה בפרט, בייחוד חסרות תוכניות המתייחסות לכלל הקשיים והצרכים של המשפחה, כדוגמת מעטפת שדיברנו עליה, ותוכניות אחרות המערבות המשפחה הגרעינית והמורחבת ורואות בשותפות לטיפול. קשה לדעת בפרוטוקולים מה באמת נוסע בקהילה לפני החלטה על סידור חוץ-ביתי, ולמיעוט ההתייחסות בפרוטוקולים להתערבות משפחתית קהילתית מעורר חשש ממדיניות משרד הרווחה, לפיה יש להתמקד בשירותים שיתנו מענה למשפחה כולה והוצאה מהבית לפתרון אחרון, לא ברור שיכן מיוסף. מה המסקנות שלנו מכל הדברים האלה? התערבות משפחתית משפרת תפקוד משפחתי ויכולה למנוע סידור חוץ-ביתי, מתחילים מיד ובגיל צעיר, תוך התייחסות לכלל צורכי המשפחה ותוך ראיית ההורים כשותפים לתהליך הטיפולי. יש להתחיל לפני שיש התעללות והזנחה קשה. יש להתייחס לכלל צורכי המשפחה ובמיוחד לעוני. יש לעגן בחוק, אני כבר מסיימת, ודרכי יישומו דרך תקנות תעש, מה השירותים בקהילה להם זכאים ילדים ומשפחות לפני החלטה לסידור חוץ-ביתי. חובת ההוכחה צריכה להיות על שירותי הרווחה, כי אכן נעשו ניסיונות ממשיים בפרק זמן סביר ועם המשאבים המקצועיים והחומרים המתאימים, כדי להתמודד עם צורכי המשפחה וקשייה וכדי להגן ילדים בתוך המשפחה והקהילה. גם אם הניסיונות כשלו ויש צורך בסידור חוץ-ביתי, יש לעגן בחוק ודרכי יישומו דרך תקנות התעש את זכויות ההורים תחת תנאים אלה. לקבוע את זכויות ההורים להשתתף בקביעת אופי הסידור המוצע, לציין פרקי זמן בהם תעשה הערכה מחודשת, לציין מהם הדרכים בהם ישתמשו אנשי המקצוע כדי לאפשר חזרת הילד למשפחתו. אני סבורה שבלי חוק אנחנו לא נתקדם הרבה. ברגע שיש חוק, אז אנחנו יכולים לדרוש בזכות ולא בחסד שותפות הורים לאורך כל הדרך. תודה רבה.